היום בארץ מדברים על פינוי-בינוי. הרעיון הגדול שהעירייה קידמה פה הוא רעיון מה שנקרא בינוי-פינוי. פינוי-בינוי בכלל יש לו עיקרון אחד מאוד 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 ברור. העיקרון אומר, כל אחד מהדיירים, מבעלי הזכויות, תמיד יצא במצב טוב יותר מאשר הוא נכנס לתהליך. מה שהעירייה פה מאוד היה חשוב לה, ונתנה על זה הרבה את הדעת ברמת התכנון, שהתהליך יהיה בינוי-פינוי. אנחנו קודם נצמיח את הבניינים החדשים, נצמיח את האזורים הירוקים החדשים, את הריאות הירוקות. האנשים יראו בעיניים את הזכויות שלהם, זכויות ישנות שהפכו לזכויות חדשות ומשודרגות, ואז כל מה שהם יצטרכו לעשות זה לעבור. אנחנו עורכי הדין החיצוניים של החברה הכלכלית לרמלה. העבודה שלנו היא בראש ובראשונה, כך הגדיר אותה ראש העיר שלכם, מר יואל אבי, לשמור עליכם. קבלו דירות מעבר לזה שהן חדשות, שהן גם גדולות יותר ב-50%. מרכז הארץ, רמלה, המרכז האמיתי הוא פה, זה הלב של ארץ ישראל. חברת שכטר שיוזמת פה את כל הפרויקט הזה, הגיעה למשרד שלי ואמרה, זה הרעיון, זאת המטרה, את זה אני רוצה לעשות, אבל אני לא יכול לעשות את זה אם אני לא אקבל הסכמה של רוב הדיירים. שאם זה יצא לדרך כמו שזה מתואר, זה באמת הולך להיות ונציה הקטנה בתוך רמלה. תהליך של פינוי-בינוי היום במסגרת החוק, בסופו של יום, כל דייר יוצא מורווח מהתהליך. כל בן אדם יקבל בדיוק את מה שסיכמנו, בדיוק את מה שמגיע לו, לא להשאיר בערך עד הסוף. כדי שלא יהיה מצב שאתם חס וחלילה יהרסו בית שאתם גרים בו, יבטיחו לכם הבטחות של קבלנים, אנחנו מונעים את זה. כשיהיה בניין, עוברים מדירה לדירה. אין פינוי. אחריות שלנו זה אחריות לטווח ארוך. אנחנו איתכם לאורך כל התהליך, ובכל פרויקט אנחנו נמצאים עד הסוף, גם אחרי שהאחריות שלנו כבר פגה, מבחינה מחייבת, אנחנו שם, שמים עין ובודקים שהכל כמו שצריך. החברה הזאת שמציגה פה דברים, כל מה שהיא מבקשת בשלב הזה, זה שתיתנו לה נייר שאומר לה, חברים, לכו תשקיעו כסף בתכנון. התכנון יקר. כל מה שחשוב הוא כדי שהפרויקט יצא לדרך, זה רוב של אנשים כדי שהחברה הזאת תתחיל לצאת לדרך. אמרה העירייה, אתם קודם תבנו. קודם תוציאו, תראו את היכולות הכלכליות שלכם. תכינו לאנשים את הדירות. אנחנו נראה שעמדתם במשימה הראשונה נכון, ניתן לכם את השלב השני. כל דייר יעבור לבית החדש. כמו שלמנהטן יש את הסנטרל פארק, אז לרמלה יהיה סנטרל פארק, ואתם תהיו הדיירים שגובלים בו. עצם זה שכל תושב יקבל בניין חדש, על פי תוכנית בניין עיר חדשה, זה כבר מבטיח את הערך הכלכלי. הערך הכלכלי יעלה ויעלה ויעלה. כי רמלה של עוד 15-20 שנה, זה לא רמלה שנולדתי בה. שוב, הבניינים הישנים היום של רמלה לא יודעים להחזיק מעמד במקרה של רעידת אדמה. פרויקט חדש, בניינים חדשים, תקנים חדשים, השיטות הבנייה המתקדמות היום שבונים. אחד מהבדיקות הראשונות שכל רשות בודקת זה איך הם יודעים לעמוד במקרה של רעידת אדמה. ויש לנו פה הזדמנות לנסות וללכת גם לפתור את הבעיה של הגנה מפני רעידות אדמה או לחזק את היכולת של הבניינים לעמוד בפני רעידת אדמה וגם להתמודד עם מיגון דירתי וגם לשנות את חזות העיר. מה שהפרויקט הזה נותן לנו, דבר ראשון, הוא נותן לנו הגנה. אנחנו יודעים שאנחנו מתאמצים, עוברים תהליך, אבל בסופו של יום, אחד מהיתרונות הבולטים שאנחנו מקבלים, זה הגנה שהיא מאוד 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 חשובה. למה צריך לעשות את זה? אני לא יודע אם חשבתם על זה,
אבל עלות התכנון היא לא של מיליוני שקלים, היא של עשרות מיליוני שקלים. זה הרבה מאוד כסף לתכנן דבר שכזה. זה פארקים, זה שטחים קהילתיים, מוסדות ציבור, זה הגני ילדים, זה בתי ספר, זה המרפאות, זה בתי כנסת, זה השטח הירוק, מגרשי המשחקים, זה מתקני משחק, זה המדרכות, זה השבילי אופניים, זה הכביש, זה המדרכה, זה השדרה. תהיה קרן שתממן את ועד הבית. אנחנו רוצים להביא את העיר שלנו למקום הזה שנוכל להגיד, יש עיר יפה בישראל. זה האתגר, ואת זה אנחנו רוצים לעשות, אבל בדרך ליופי הזה, או בדרך למטרה הזאת, אני מזכיר, חשוב המיגון הדירתי, חשוב לנו מאוד החיזוק של הבתים כנגד רעידות אדמה, והכי חשוב, מדירות שהערך שלהם, אתם יודעים אותו לבד, לפחות שהם יכפילו את הערך שלהם, שיהיו ירושות טובות לנכדים.